הם באים מיבנה. ממש לא מרגיש לי נכון. אני מאוהב. יודעת שסוף סוף הגעתי לאיזה סדרה בטלוויזיה. חופש הביטוי אין במדינת ישראל. יש פה אבסורד. ברור. כי אתה... אני לא אחראי על אף מילה. כשאומרים לי לא לדבר על משהו בסטנדאפ, זה גומר אותי. את צוחקת עם יחד. ברוכים הבאים, ברוכות הבאות, לקרקס הנודד של ליגת הסדק. אנחנו במסע שופינג מטורף, בינג'. כל שבוע אנחנו עוברים לסטודיו אחר. אתם לא יודעים מה מציעים לנו, פשוט שחיתות מוחלטת העניין הזה. מאוד רוצים אותנו. אין ברירה. פורצים מבין הסדקים, זה... לגמרי. אז אנחנו מתארחים היום בבית פודקאסט סטודיו. ויש לנו אפילו אוזניות, גבי. יש לנו אוזניות. אתה יודע מה יצא לך עכשיו? גבי, אתה יודע מה יצא לך עכשיו? אני יודע. מה? פודקאסט. לא. יצא לך כאילו גבר שמתעורר בבוקר כזה, מסתכל על האישה שבמקרה ליד, בוקר טוב. אנחנו כל כך שמחים להיות פה. בפודקאסט. נראה לי שהסיטואציה מוכרת לך. לא, אני כאילו... אני מרגיש כזה, בוא'נה, כאילו, כל אולפן אנחנו נדהמים. אנחנו מתרשמים. יש להם אוזניות, ואני לא, ניסיתי מקודם לשים את האוזניות, כאילו, זה נשמע לי מופרך לגמרי. נחרדת. ככה אתה הולך להיות כל הזמן. חצי. אני פתאום מצאתי את עצמי, ניסיתי כמה פוזות, ויצא לי כזה, אני אשאר אילן בן שחר לאורך כל הערב טוב. נכון, על מוזיקה עכשיו. במקום הראשון, הגיע לאיתו של ג'ייסון דונובן. איזה טיפוס מרדן, אלוהים. זה אנשי ההבטחה של פעם, כשעוד לא היו האוזניות הקטנות, הם הולכים ככה, אתה יודע. היום הם כזה שמים אצבע על האוזן, אתה לא רואה את האוזנייה. עידן, תתמסר, זה כיף, אני אומרת לך, זה כמו להערך את הנודים של עצמך. זה אהבה עצמית כזאת מדהימה. לקהל מאזיננו שלא צופים, אז קיבלנו אוזניות. וזה מרגש אותנו, מאוד וכל אחד התחלקנו. פה שמנו את האוזניות על האוזניים, והנה עכשיו גם עידן שם. וואי, איזה מנגיש אתה. אוי, שלום לך. איזה מנגיש אתה. אני מנגיש לכל אלה שמאזינים. אוקיי, מה העניינים? ספרו קצת מה קורה? מלא זמן לא נפגשנו. וואו, נכון, הרבה, מה איתך? מה איתך? לא. גלגל אחריות. אני בסדר, באתי מחדר כושר. יפה. באתי מאימון. איך היה? היה טוב. כאילו, אני עדיין עם הבגד של האימון, אמרתי אולי זה יגרום למשהו. זה כל כך קשה להתאפק לא לדבר על הדבר הזה שקרה. נכון, כל כך קשה. זה קרה היום גם, זה אנחנו קרה לא יודעים היום. מתי הפודקאסט תהיה, אבל... בסדר, אז בוא צריך להגיד, אנחנו מקליטים ב-29 לינואר, שבו כאילו אפשר לחלק, מה זה 7 לאוקטובר? 29 לינואר מחלק את מדינת ישראל ללפני ואחרי. לפני החדר כושר. כולם מדברים רק על זה, זה אני התעוררתי רק לזה. ממש. מיבנה! ואז נסעתי לאימון, ואז כולם שם היו לבושים, וזה היה לי נורא מוזר. אז אמרתי, טוב, אני הולך עם בגדי אימון, גם במהלך היום, ועדיין כולם באבן גבירול, לבושים וזה. אבל חזרתי מאימון, הייתי באימון, הייתי אתמול בתערוכה בירושלים, תערוכת האורות בירושלים, ראיתי אורות. היית באורות? כן, לא הייתי באורות, זה גם לא היה כזה משהו, לא משנה. תמיד תערוכת האורות זה לא כזה מעניין, זה כאילו אתה בא לשם ואחרי דקה טוב בסדר. כן, אפשר לחתוך את האירוע הזה, אם אפשר, זה לדים גם. מה זה תערוכת אורות? זה כאילו הם בנו קונסטרוקציות של כל מיני בעלי חיים, ושמו על זה לדים, הייתי כזה... חד קרן, פיל. כן. אבל זה כאילו, אוקיי, ויש גננים שעושים כאלה צמחים, חד קרן. זה יותר מגניב. הרבה יותר, הוא היה בדיוק. אורות כאילו. זה מה שעושים כשאין ילדים, אתה כאילו... גם זה. למה, דווקא זה משהו שאתה לוקח את הילד אליו. בדיוק. אבל תגיד, בודי, אני יכול לקחת אותך אחורה. כן. כאילו, איכשהו כל פרק מוגנב לפה, החדר כושר שלך, האימונים שלך, תמיד זה היה... לא, זה קרה לאחרונה. נכון? כי כאילו, אני הכרתי אותך, זה לא היה... לא, ממש לאחרונה, זה חיידק... אני אגיד לך למה. וקרח, שני דברים. ומתעורר ב4 בבוקר ולא... לא, כשאני הייתי עושה אמבטות קרח, פתאום ראיתי את עצמי... היה לי נורא קשה מעבר ללעשות, יותר קשה מלהיכנס לקרח, זה לעמוד חשוף, באמת ערום, מול המצלמה ולדבר. מה, היה לך קרס? אני לא זוכרת. היה מעט. ואז הייתי ברומניה וחזרתי ואכלתי רק קיורטוש. מבוקר עד לילה רק קיורטוש, זה היה כל כך חיים, ואז ראיתי את עצמי עולה במשקל. לא שראיתי את עצמי, פשוט ערכתי את עצמי. קיורטוש, אני מתגלגל. ואז בעונה האחרונה של קופה ראשית, פשוט הייתי שמן. זו עונת השמן שלי. היית שמן. תקשיב, יש אנשים מעלים תמונה שרואים את הבטן שלי מבצבצת, ואומרים, מה פרנקו, בכוונה עשיתם את זה שמראים את הבטן שלו מבצבצת מדרך החולצה, ואני כזה בבית, לא, אבל לא שעליתם לזה כבדיחה. ואז ראיתי את זה ואמרתי לעצמי, אני ממש טיפה לשמן, וצילם איזה מישהו, אותי ודוב נבון כזה מאחורי הקלעים, המפיק, ושלח בקבוצה של הקופה ראשית,
וראיתי את עצמי עם הסנטר הכפול, ולא היה לי נעים. לא אהבת. הייתה לי תחושה לא נעימה, וראיתי עכשיו את הפרקים, וזה מה שאני פיתחתי, הפרעות אכילה. כן, יפה. ואתה מפיץ את זה לעולם. ואז אני מתאמן, ואז אני אומר, וואלה, גם אני שלא מתאמן רק תמיד? בשביל להראות לאנשים שוואלה, אפשר לקום כל בוקר ולעשות איזשהו משהו שהוא לא נעים. זה הסיפור של האיוואסקה, אתה התחברת לאיוואסקה בגלל שמקיאים שם? אתה בגלל זה אתה הולך? נכון. שהוא לא אוהב לדחוף את האצבע להזלה. כן, עזוב אותך ממה שרואים, כל כך 1990. והמסע הנפשי, זה הופך להיות פודקאסט מקיאים. להפרעות אכילה, די, בואו. תשמעי, כל אחד מביא את אשר, צועק את אשר חסר בקיצור, לו. חבר'ה, מי שניסה כל מיני דיאטות ולא הלך, איוואסקה, חבר'ה, איוואסקה. לא ממליצה. ראש עבודת על סם באופן קבוע. כל פעם שרק זה, מיד מור. לא, למה אתה גילוי אומרת- נאות. למה את אומרת לא ממליצה? אין לך מושג מה זה. אני ראיתי אבל אין רקביים לך מושג לחלום, מה זה. אז אני רוצה אבל לדבר. זה לא מה קשור לחלום. רגע, אני רוצה לדבר. אפשר? אוקיי, נו, דברי. מה זה? כאילו רק חיפשו להשתלח בי, שמתם לב? אני ראיתי Requiem for a Dream, ומאז אני בטראומה מסמים. זה כאילו אבל עשה לי האיוואסקה את זה לא סמים. החינוך. זה הבעיה, האיוואסקה זה לא סמים. די, זה אני לא באמת. אכנס לדיון הזה. תכנסי לא צריכה לדיון הזה. להיכנס. אם את עכשיו מדברת פה ואנחנו מצלמים את זה, רגע, וזה אבל- איוואסקה זה לא סמים, אני קודם מוריד כל- את זה ממך, קודם כל, לחלוטין. שנייה, קודם כל בואו נציג את הפרק, שהיום אנחנו בפרק חופש הביטוי. ואם אז כבר אנחנו הכל- מדברים הכל חופש הולך. הביטוי, אני רוצה להגיד אז לא, שזה אני- סמים אחושרמוט. לא, אבל איך את יודעת שזה סמים? תסתמי את הפה. באמת סתמי את הפה. איך את אומרת סמים חוץ מחמותה? אם אני אומר לך, את לא יודעת מה החומר הפעיל בכלל, מה החומר אני הפעיל? מבחינתי כל דבר שנכנסה לגוף, ואני מדבר איתכם בהגזמה, אפילו כדור שינה, שיכול לשנות את השליטה בגוף, את התודעה, זה מלחיץ אותי. מה זה? קפה. אומר לכם בכנות. מה יש לך? תה. גם יש זה לך מלחיץ קופאין. אותי, אמיתי. אבל את לא נניח- מדברת על זה בריש גלי סמים תחת המטריה הזאת. אבל אחת כי הבעיה- קפה זה אבל- לא סמים, אבל את בוא, יודעת ש- כדור שינה. את את יודעת או- שבברזיל, זה חלק מולדת מהתרבות שלהם. האיוואסקה, לא רק שזה חלק מהתרבות, לאחרונה נגיד התחילו לעבוד עם אסירים, האסירים הכי קשים באיוואסקה, זו תוכנית באמת? השיקום הכי מדהימה בעולם. אתם כל פעם רוצים לגרור אותי לשיחת סמים. נו, לא, בבקשה, אני רק אומר- פרק לא, חדש, אבל זה פרק לא סמים. שיחת אבל סמים, למה- זה האיוואסקה? אבל מבינה? למה יש לך אנטי? אני רוצה- לא, אני לא אכנס. אני אגיד לך מה, אני עוצר את זה פה, כי אני לא רוצה, אם אנחנו לא נעשה משהו שהוא נכון, בשביל... פרק. לא, בשבילי, איוואסקה, אני אגיד את זה פה, ופה אני אסיים גם. זה משהו שהוא מקודש לי, אני יודע שמקודש זה הולך למשהו דתי, משהו שחשוב לי, שאם זה יצא מבין הטיפות ומבין הכיסאות, וזה ייראה כמקום שלילי, אני עושה את העבודה שלי לא נכון, ואני מדבר על זה בצורה לא נכונה. בגלל זה, אני מעדיף לדבר איתך מחוץ למיקרופון, ולהגיד לך שזה לא סמים. או לעשות על זה זה פרק. רפואות, או לעשות על זה פרק ספציפית, על אז החוויה. בואו הזאת. נעשה יופי. פרק שבו אתם כולכם משכנעים אותי. רגע, למה טוב דווקא ליפול לסמים. לא, אבל בוא, גם היה לנו, חברים, רגע. מה, היה לנו פרק פסיכדליה וזה. נכון, ואני לא בואו הייתי. שנייה, כולה שאלתי את הבחור, מה שלמה, וזה... נכון, למה אתה... למה גברת, אתה- רק שאלתי איך את ככה. מרגישה. למה אתה מתאמן בחדר כושר? בחורות. עידן, מה שלומך? מה איך שלומך, עבר עליך עידן? השבוע? אני לא יודע איך להגיד לכם את זה, אבל זה... אני מאוהב. יואו. ממש. הוא אמר לי את זה כבר בהפסקה, אני כן. חייבת להודות. האמת היא, רואים עליך, מאיך רואים שנכנסת. רואים עליו, אה? כן, זה לא אני קרה אמרתי לו טיפול מלא פנים, שנים. אבל זה טיפול פנים. פנים, כאילו, ממש. בפנים. טוב. יפה. כן. כי אתה- כשאתה מאוהב, יש משהו מהשרעפת, מבפנים יש לך נכון. טיפול שהוא... אתה נינוח, אתה רואה את העיניים במשקפיים ורודות. כן. כמה אתה יכול לחלוק איתנו? כלום. שום דבר. רק מאוהב כאילו, וזהו. לא, זה... שם את לא הלב צריך שלי יותר, האמת, על וואו. על השולחן, ואני אמרתי למור גם מקודם, שכאילו, גם אם זה לא יתפתח או ימשיך, כאילו, אני כבר איזה כמה שנים לא בטוח שהאיבר הזה עדיין עובד, וואו. ופתאום כזה, כן, הוא יכול, זה רק צריך להסתנכרן. אז יואו, כזה- תראו איך הוא זוהר, אני בא לי ללכת לחבק אותך כזה. זה גם קטע, נכון? כשאנחנו מאוהבים ומישהו מאוהב בנו, פתאום כל העולם מתאהב בנו. נכון, נכון. וכאילו, אתה אומר, איפה הייתם? שנים זה, עכשיו באים. אבל זה העניין, שכשאתה רואה זה מישהו ממש נכון. במרחב של אהבה כמוך, זה פשוט זה הדבר מדבק. הכי מושך בעולם. נכון. הכי מושך בעולם. אמרת גם דבר יפה. תשמע, אתה סקסי בטירוף. אמרת גם דבר יפה, עידן, שכאילו אמרת, גם אם זה לא יימשך, לפחות חוויתי. נטבלת וחווה. אמא שתמיד אומרת, אחרי שאני נפרד, היא אומרת לי, נהנית? כן. זהו. נכון. נהנית. ולא רק זה- הרווחת משהו שאנשים מעטים מאוד חווים את החוויה הזאת. זה מה שאמא שלך אומרת לך בפרידות? שאני נפרד, וזה אמא שאומרת לי, עם קריצה, נהנית? עם קריצה, נהנית? נהנית בכל החוויה הזאת? נהנית? ועד עכשיו שאמרתם, נהנית? כן. אז זה מה ששווה, כאילו נהנית, תזכור את וגם- הרגעים האלה. זה לא רק גם- באהבה, זה בהכל, אה? כן. זה לא רק זה, זה גם נותן לך כאילו את אוקיי, זה קיים. זה בדיוק. נותן, כאילו גם אם עכשיו זה לא יעבוד, כן, אבל אני זה לא קיים הדבר הזה בסרט. שחיפשתי. אני לא בסרט, אני לא בפנטזיה, בדיוק. אני לא מבזבז את הזמן שלי בזה שאני לא מתפשר על פחות. נכון, כל זה, זה נכון. מה זה חשוב. אני חייב להגיד לכם
בחיי התאהבתי כמה פעמים, לא יותר מכף יד שאפשר לספור, אולי 4, גג 5, ולא היה שם שום היגיון או שאלה, פשוט קיבלתי אגרוף לפרצוף. מכת חשמל. כן, והתמסרתי. אז לא היה כזה מה וזה, וכן לבדוק ולא לבדוק, וזה גם גרם לי גם היום, גורם לי להסתכל על כל מיני אנשים שמתייחסים לזה בתור איזה דבר טכני, שכאילו כל הדייטים האלה... זה החשבונאות, הוא יתקשר לפני, אני אתקשר עכשיו, אני אחכה יומיים, כל הדבר הזה, האסטרטגיה. לא, זה המשחק המקדים קצת. אבל לא, אבל מה שהוא אומר זה שכשזה קורה, זה כבר עוקף את כל הדברים האלה, אתה כאילו כבר אחרי. לא, גם צריך פרטנר בצד השני, מן הסתם, כי אחרת זה גם יכול להיות מאוד מתסכל, ואני מרגיש כזה כאילו... פגשתי מישהי, החזקנו ידיים וקפצנו מהצוק. כן, כזה. איזה כיף, זה הכי כיף. הכי יפה גם שכאילו אמרתי לו, כמה אתה מוכן לחלוק, הוא אמר כלום, ואז הוא לא מפסיק לדבר. אבל ככה זה אנשים אוהבים. לא, כזה רודי כזה. מי זאת, יא זין? מי זאת? לא, היו לי הרבה בדיחות על חדר כושר ביבנה, אחי, באותו לא, לא, אל תערבב. לא, זה מצחיק אותי כל החוויה. תראה את התואר הזה, באמת. כן, אל תחתים לנו, אל תחתים את הדבר הזה. הסקרנות, אבל שיש לאנשים, מני מלכה, הייתי אצלו בפודקאסט לפני כמה ימים, והוא פתח איזה סיפור ישן שלנו, שסבב סביב איזה מישהי, והוא פותח את הלב, ואני פותח את הלב, ואנחנו ממש שם עברנו תיקון לאיזה פצע שהיה ביחסים שלנו, וכל התגובות, מי זאת? מי זאת? איזה מציצנות. אבל תראו תמונה. כן, תראו תמונה. עזוב אותך עכשיו רגשות וסגירת מעגל, ואיך חברות מתגברת בסופו של דבר על הכל, ואיך אנשים משתנים. תראה תמונה, נראה את אני מבינה את זה. כן, מה יהיה? מה הדבר הראשון שאמרתי לך שאמרת אני מאוהב? מי זאת? תראה תמונה. תראה תמונה. הוא סירב להראות. לא, תסתכלי עליו, רואים את התמונה. הכל בסדר. בסדר. מה איתך, מור? בהמשך. מה איתך, מור? וואלה, אם גם מדברים על לב וזה, היה לי השבוע בעיות בלב. איזה זקן זה נשמע. כן, ממש. מה זה בעיות בלב? היה לי הפרעת קצב כזאת, משהו מלחיץ, כן. רגע. בפנים של כל האקסים שאמרו שאני לב. איך מגלים את זה? איך מגלים את זה? רגע, בפנים של מה? מה הם אמרו? של כל האקסים היא שאמרו שאני באירוע לב. לבבי, והיא אומרת, אני צדקתי הפנים, חבר'ה. עכשיו כן, יאכלו בפרצוף את לכם. עצמם. הפרעת קצב, משהו לא איך ברור. מגלים את זה? את מתעוררת בבוקר? לא, זה פתאום תוקף אותך כזה. מה את מרגישה? הלב ככה. מה? ככה, זה התיאור. ככה אמרתי לרופא, הוא גם הגיב ככה. ואתה מרגיש באותו רגע שאתה הולך למות. הוא גם שם את הסטטוסקופ והוא שומע כזה לא, ואז הוא אומר לה, זה לא וואט, זה בלולולול. לא, ואז הוא רושם למרשם. הכל רגע, אבל את מתעוררת לזה, או שזה קורה אחרי הופעה, נוסעת באוטו? זה פתאום יכול לתקוף אותך, בלי קשר לכלום, זה לא קשור אם עשית ספורט, לא עשית ספורט, זה לא משהו ש... זה יפה נורא שאת עושה ולא יש פרפרים בלב. זו אותה תחושה. אותה תחושה. נכון, התחושה של פחד עם פרפרים בלב. לא מגיעים מזה למי. מאיזה נקודת מבט מסתכלים על זה? סתם חשבתי על זה. אני הכרתי מישהו שטס להודו, והסתובב כל הזמן עם מנטרה, עם בקשה, הוא היה כזה, הוא לא סתם טס לטייל, הוא עבר עם עצמו משהו ואמר, אלוהים פתח את ליבי, אלוהים פתח את ליבי, חטף, התקף לב. די. פתח אותה לב. ניתוח לב פתוח, הטיסו אותו לארץ, עושה ניתוח לב פתוח. פתח אותה אמר, לב. אוקיי, ועכשיו אני אדייק קצת יותר. הרופא פתח. מה קרה? העניין הוא שבאמת אני אחרי פרידה, אז כשאמרתי לאנשים כואב לי בלב, הם היו כזה, זה בסדר, זה יעבור. זה טבעי. זה מה שקורה. לא, באמת כואב לי בלב, מעל המיהו, שילך. חבר'ה, תזמינו אמבולנס. ככה זה מרגיש, אני יודע. לא הבינו באחד הסיטואציה. הגעתי לזה, שמו לי אולטר. הגעת לבית חולים? כן, כן, באמת, היה לי... תשמע, זה היה 3 ברצף. זה מפחיד אוי, לאללה. פחות מיממה, זה כאילו 3 מפחיד ברצף, זה היה בטירוף. מפחיד, אני לא... כן, הוא חווה גם משהו דומה. אני עדיין לא מצליח רגע. להבין, מה זה הפרעת קצב זה משהו שיש להרבה אנשים, במיוחד אנשים, ו-90% מהפרעות הקצב הן לא מסוכנות, תודה רבה על המידע הזה, הרפואי שאני ככה מכניסה, ואתה צריך לבדוק אם זה מסוכן או לא, ופשוט בגלל שזה היה 3 בפחות מיממה, זה היה מלחיץ. אז כאילו אמרתי, טוב, אני הולכת לבדוק את זה, כי אחת לכמה חודשים היה לי את זה שנים כבר, וכמו אמרתי, כמו שנדלק לך מנורה באוטו, ואתה כזה... בסדר, אפשר עדיין לנסוע. המנורה מקולקלת. נשים בכלל, נשים את נוסעת עם כל המנורות דולקות, אפשר לסחוב. אחלה תאורה. עד שיום אחד אני נתקעת באלון. אז בקיצור, שמו לי אולטר, שזה מה זה מכשיר אולטר? שהוא מודד לך, הוא מודד את זה, וכך הוא נשאר צמוד לגוף שלך. נשאר צמוד 24 שעות, ויכול לבדוק מה קורה, מה הפרעת קצב בעצם. אוקיי. כמובן שלא היה לי שום הפרעה, כי זה בדיוק, שוב, הדימוי של האוטו, שאתה שם את האוטו במוסך, פתאום האוטו נוסע סבבה. אוקיי. אבל מה שכן, זה מכשיר נורא מבוגר, כאילו זה נורא מביך, ובאותו יום היה לי אירוע, היה לי חתונה. אמרתי, איזה פדיחות, איך אני אלך לאירוע ככה? אמרו לי, אל תדאגי, אנחנו נוסיף לך פאוץ'
איך תיקנתם את הראש שלך? ניתן לך מקל הליכה, הכל יהיה עושים בסדר. לך גת כזה. יש כיסא גלגלים. ממש טיטינסקי. ואז הגעתי לאירוע, יצא לי, וואו, נורא רועש פה. מישהו ראה אותי גם, אני שם עם סמלה, נו, שלום לך גברת. הלכתי עם האולטר הלכתי עם לאירוע? האולטר, הלכתי עם האולטר. מישהו גם ראה אותי, אמר לי, וואו, איזה מכשיר, אמרתי, תודה. נורא מביך, אבל... וואו. כן, בינתיים אין ממצאים, אני אעדכן כמובן. רגע, ואז סיימת את ה-24 שעות, מביאה להם את זה, ואז הם מפרשנים או שזה קורה בלייב? לא, הם זה מפרשנים, נקלט. אבל לא היה שום הפרעת קצב ב-24 שעות האלה, זה שווה בערך לעוד הרבה... לא. כן. אז היה בלולולו, והלך הבלולולו. לא היה באותו... באותו יום לא היה באותו בלולולו. יום לא היה. אבל אנחנו יוצאים עם הכותרת הגדולה, למור חן יש לב. יש לי... בדיוק. הוכחה, את יכולה להביא מההולטר כזה. תראו, אנחנו נעלה פה אחר כך את ה... הצעד הבא שהולכים לעשות לי מיני אולטר לכמה חודשים טובים, זה... מה זה מיני אולטר? מיני אולטר, זה חמוד, זה קטן. הוא פחות פדיחה. זה כן? פחות פדיחה, אין פאוץ. זה הפאוץ' יותר חודשים. קטן. כן. זה תיק קטן. כל אחד סוחבת את התיק תיק קטן תיק קטן. של אולטר. לא, יש אולטר וזה הזקנה. משקפיים, זה... מה? רגע, מה אבל זה הדבר חשוב הזה? לזה, את לא עושה סמים בכלל. בכלל. בגלל זה. אתה ממליץ עכשיו? לא, כי הבלולולום זה נשמע כמו משהו שאתה... מוכר לך. לא, זה נשמע כמו משהו שאתה פוגש בן אדם דלוק במסיבה, והוא אומר לך, אחי, אני מרגיש משהו בלב. אני מרגיש משהו בלב. מה אחי? בלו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 לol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 
לא נורא. לא, זה לא תופעה כזאת נדירה. לא קרה דבר. זה לא תופעה כזאת נדירה, זה לא קודם כל. נדיר. אבל חשוב לציין שהדבר הזה שאמרת מקודם, של בן אדם שחווה משהו בלב, באמת יכול לחטוף משהו בלב. זה העניין, שמהחרדה אתה חווה את זה, ואז נהיה לך חרדה, ואז כל דבר הכי קטן שקורה לך, אתה נכנס לחרדה, רגע, אולי זה קשור, זה יכול להיות סתם תקעות בלב מגזים, אבל אתה נכנס לחרדה, ואז הלב מתחיל לדפוק מהר, אז אתה נבהל מזה שדופק מהר, ואתה בלופ מטורף. ובשביל זה, מורי, לנשום ולקחת סמים. מה? איוואסקה. בבקשה, ידעתי. תצאי למסע, תשאלי את האיוואסקה, מה זה הבלולולולום, והיא תגיד לך... מה זה איוואסקה? אני לא יודעת מה זה איוואסקה. נדבר על לא, לא, נעבור לגבי. גבי, מה שלומך? גבי, מה שלומך? איך עבר עליך השבוע? מה איתך? איך קורה? וזה. היום יום רביעי. היום רביעי? לא יודע מתי זה ישודר, אבל זה יום רביעי של אחרי סגירת גיליון של בראשית. זה בדרך כלל באופן מסורתי, כל מאות עובדי בראשית יודעים, שהיום המכונה עזבו אותי באמא שלכם, אף אחד לא מדבר איתי, אף אחד, אני כאילו זומבי בבית. רק נציין למאזינים, אתה העורך הראשי של מגזין בראשית, עיתון בראשית, שיוצא אחת לחודש. כל העולם יודע. אין צורך לציין את זה. בכל אופן, כן, ואנחנו סוגרים גיליון, מורידים אותו לדפוס ב-4 בבוקר, ואז ב-6:30 בבוקר אני... ועכשיו אני פה, תראו כמה אני אוהב אתכם. כל הכבוד. אבל אני לא אחראי על אף מילה שיוצאת לי מהפה. לא, לא ישנת טוב? לא ישנתי כמעט, לא ישנתי הרבה, אבל זה גם אחרי עבודה. אבל רופאים מנתחים כאילו בלי לישון, אז מה זה לעשות פודקאסט כזה? נכון, תשמעי, אני שיאנה, אני לא יודע כאילו אם אני אפתח את זה, אני שיאנה חוסר שינה, היה לי 4.5 חודשים רצופים. סיפרת לנו דיברת על זה. דיברתי על זה? כן. אני אומר, אני לא יודע אם אני אפתח את זה, כבר פתחתי. מה זה כל העולם? אני עדיין שומר על הפרטיות שלי, אחרי שהתפרסמו תמונות עירום שלי מיבנה. כן. טוב, נעזוב את זה. קיצור, לא, זה מילא חוסר שינה, אבל זה לעבוד על פרטים, ודווקא כשזה שיע, ב-4 בבוקר אתה פתאום צריך לעשות הגעה ולראות אם יש רווח כפול, וכזה, המוח. אבל נכון, גם יש את השלב הזה שמרוב שלא ישנת, אתה כבר נהיה חד בהגזמה, אתה כאילו כבר על טורים גבוהים. לגמרי, וזה אני והמעצבת עושים את זה, ואנחנו בשלב הזה כבר המוח שלנו, הבדיחות שרצות בינינו, אם מישהו היה שומע, כמות התביעות שהיינו מקבלים, את כל האגרסיות שאנחנו מוצאים על הכל, ועל הכתבות, ועל הכותבים, ועל זה, בלי שום כוונה רעה, אבל באמת אחרי זה, זה לבוא עד לפה. וזה באמת רק בגלל שאני כל כך אוהב את הדבר הזה. מוערך. באמת. ממש יופי. תודה לך. ממש תודה. יצאת ממש ביונסה. עכשיו, הסיפור עם הבורקס, פתאום בורקס פיצה. זה הולך וגדל, זה עולה לי לראש, אתם לא מבינים כמו... שהבורקס פיצה פתאום נשמע סיפור קטן. אתם לא זוכרים את הבורקס פיצה, שבוע שעבר. אני כזה... לא זוכרים את זה בכלל. איך היינו כל הזמן הזה בלי אוזניות? זה מה שאני ניסיתי להגיד לכם, אבל אף אחד לא הקשיב לי. האישה צודקת, כמו תמיד. וואו. אבל אתה יודע מה יקרה יום אחד? מה? מור תבוא ותגיד, איך הייתי כל החיים בלי איוואסקה? חברים, היום אנחנו נפגשנו גם לדבר על נושא חשוב לנו מאוד. כן. חשוב.
חופש הביטוי. חופש הביטוי. בוא נספר את הסיפור שהיה אני לנו... חושב שכדאי. בטח, חייבים. מור, נראה לי מורי, שכדאי שאת תובילי. תציגי את זה. למה אני? כן, למה את? קחי אחריות על מה שקרה, למה אני? פתאום למה כן, אני? לא, כי לא, אני- קחו את זה, תובילו אתם. כי אני אגיד לכם אני רק בכנות, נקלעתי לאירוע. קודם כל חופש הביטוי אין במדינת ישראל. בואו רגע נהיה כנים, אין פה חופש זה כל הביטוי. אחד מחליט מהחופש שלו, לא? לא יודעת, אין פה חופש. כאילו, מה החופש הביטוי פה, אחי? זה לא רציני. זה למה? חופש הביטוי, כל עוד אתה מסכים עם דעתי. אם אתה לא מסכים עם דעתי, נשמה זה חופש נסתום לך את הפה. לא, אבל זה שאנשים כאילו מנסים לסתום לי את הפה, זה לא אומר שאין לי את החופש, רק ברור, שיש ברור. השלכות. ברור, אז אני... תמיד זה השאלה עם חופש ביטוי, לא? מורי, אנחנו אז נמצאים שנייה. בתקופה שבה כל בן אדם יכול להגיד כל דבר, ברור. ואנחנו רואים כאילו לאן... הם אומרים את זה. ועדיין אנשים שוללים אותך. שוללים, הם לא יוצאים אומרים, עליך, אני הם לא- מקבל אותך. אז רגע, אנשים אז בואו פה לא- נדבר על מה שקרה. לא- בואו מה נדבר על שקרה מה זה שקרה. דבר כזה, אני אסביר. בבקשה. לא, אתם... מור. מור. לא, כי אני הצפתי את זה בקבוצה, כזה כן, אני נכון. אמרתי בואי, זה, ואז תספרי. התחיל קח את זה. לדבר. אז קח את זה. תתחיל. ציינו פודקאסט, ובאחד מהפודקאסטים מור העלתה ריל, שדיבר על בעצם על המלחמה, בעצם זו הייתה שיחה בינך לבין גבי, על המלחמה, שיחה בין כולנו, בין אבל- כולנו, אבל כאילו זה התמקד בך ובגבי, על התבוסה ומה שקרה. ועל הכעס על הממשלה. על נכון? הכעס על הממשלה. ואז אמרת, העליתי ריל. אוקיי, אני עושה קולאב, העלית ריל. תשתפו. תשתפו. ואני ראיתי את הריל, ואמרתי שאני חושב, שלחתי את אותו, אני חושב שזה ריל לא נכון להעלות אותו. כי אם ריל הוא לדוג את הצופות, קהל המאזין שישמע את כל הפודקאסט, הריל הזה קצת עושה אחרת. הוא מעורר טיפה לאנטיגוניזם. ואז נכנסתי לתגובות, כי כבר יש לי תקופה כזאת של תגובות, לאחרונה זה נכנס. ועל היוסטו חרבו דרבו מה ממש היו ככה. התגובות שם. ואז הבנתי, וואו, מה זה? ואז אמרתי, יכול להיות, ואז הרגע נתתי גם משקל רגע לתגובות, אני לא יכול רגע להתעלם משיש פה עכשיו זה. שיש פה איזה רחש בחש כזה, כמו איזה משהו מאוד מאוד לוהט. והתגובות היו, אתם מורידים את הרוח, בין השאר. אתם מורידים, בין אתם השאר. עושים אתם דבר כל לא כך בסדר. שוברים את הרוח הישראלית, אני זוכרת ועל את זה התגובה הזאת, התבאסתי. מאוד. כי המטרה היא דבר ראשון, לשמח. לצחוק ולשמח ולהצחיק, והריל הזה, בגלל שהוא היה נתון מהקשר של כל החוויה של הפודקאסט, הוא צבע בצבע מאוד קודר את החוויה, משהו שלא היה נכון. נכון. הוא כן נכון, וכן היה חשוב לדבר על זה, וכן היה נכון לעשות את זה ולשדר את זה ולראות את זה כחלק בתוך הדבר הזה, אבל כחלק קטן ובודד, נכון. זה היה זה, ואז תמשיך מפה. אז אני חייבת להגיד שמלכתחילה לא הייתי שלמה עם הריל הזה, כאילו, הראיתי אותו לכמה אנשים, התייעצתי, אני תמיד כזה, אם משהו מרגיש לי קצת כזה זה, אני מתייעצת. ובאמת שמעתי דעה שבאמת כאילו התחברתי אליה. זאת אומרת שזה באמת משהו שהוא שלילי, אנחנו אומרים שם דברים שליליים, זה מאוד כאילו לא מתאים לנו שאנחנו כקונספירטורים, או לא יודעת מה, אנחנו מסתכלים על דברים מבחוץ, ואנחנו פתאום כאילו נכנסנו למשחק בעצמנו, כאילו נאמרו, הדברים שאמרו לי כאילו היו חכמים, ואמרתי בואנה זה נכון, כי אנחנו כל הזמן אומרים שאנחנו לא מאמינים לכלום יותר, אנחנו יודעים שיש מישהו שמנהל את העניינים, או כמה אנשים מאוד עשירים שמנהלים, שזה הכל משחק, ופתאום אנחנו כאילו דיברנו, כאילו אנחנו בתוך המשחק. מתוך המשחק. מתוך המשחק, וזה היה נכון, הנקודה הזאת. ובנוסף, גם כאילו שראיתי את זה שוב, ובהתחלה דווקא התלהבתי מהריל, עד לרגע ששמעתי את הדעה השונה הזאת, שבאמת נתנה לי נקודה למחשבה, ששמעתי את זה, ופתאום אמרתי, אבל אני גם פתאום גם לא מסכימה עם עצמי, שאמרתי שם, זו ההחלטה הכי גרועה. כי זה לא ההחלטה הכי גרועה, כי בסוף הצלחנו להציל כמה. זה היה אולי ההחלטה הכי גרועה, אם לא היינו מצליחים להציל כמה, אבל זה לא הרגיש לי הכי גרועה. אז כאילו גם לא הזדהיתי עם הדברים שאני אמרתי. ובטח לא עם הדיבורים שלה הפסדנו, אני מרגישה שזה דיבור שלילי, ואני לא רוצה להפיץ שליליות. אבל הדבר היותר עמוק, זה מה שהרגשנו, שביטנו משהו, וזה לא משנה אם הוא נכון או לא נכון, ביטנו משהו מסוים. שהרגשנו, אתה מתכוון, אתה הרגשתם, כן? כאילו... לא, כשאנחנו מדברים בפודקאסט, אנחנו מדברים כן, מתוך באותו רגע שאמרנו את זה. בתוך הפודקאסט. הבנתי. ואז, דרך התגובות, אני הרגשתי, כאילו מהתגובות, שהם כאילו סותמים לך את הפה. אז זהו, אז אני אומרת, אני חייבת ולאט לאט גם נגרע, אני פחות התגובות, לי פחות היה הריל עצמו, אני חושב שכן זה היה נכון לדבר על זה. כריל, אני חושב שזה. אבל, ואז זה שיתק אותך. לא, אז אני חייבת להגיד שמלכתחילה לא הייתי שלמה עם זה, וכשראיתי תקשיבו, קודם כל, זה לא נחשף בקטע קיצוני. כאילו, העליתי את זה, בדרך כלל, הרילסים שאני מעלה, זה תוך שנייה יש איזה 2,000 צפיות, זה לא זז, מה קורה, כאילו? כנראה אינסטגרם זיהה שאנשים גם, אתה יודע, יש לזה סיבה למה זה לא נחשף, אנשים לא הסכימו עם זה, לא עשו את הלייק, זה לא קיבל את החשיפה, ואני אומרת, מה קורה? ואז אני רואה גם אתה יודע,
מעט לייקים, אוקיי, ואני אומרת, אוקיי, ואז התגובות מתחילות להגיע, והתגובות, הן כאילו מגיבות בדיוק למה שהרגשתי. אתם שוברים את הרוח הישראלית, ואני אומרת, טוב, אני לא מרגישה טוב עם זה מלכתחילה, וגם אני מקבלת את הפידבק הזה. ואני אומרת, משהו לא מרגיש לי נכון. לא מרגיש לי. ואני כאילו אומרת, מה לעשות? אני לא רוצה מצד אחד, כאילו, אתה יודע, להעלות משהו שאני לא שלמה איתו. מצד שני, בוא נראה רגע, אולי... ואני רואה שכאילו עם הזמן זה לא מתאזן, התגובות הרעות מחמירות, ההרגשה שלי מחמירה, ואז גם, אתה יודע, היה שלב שגם התייעצתי איתכם, וגם רודי, נכון שכתבת את זה בקבוצה, אז אמרתי לך, האמת, כאילו, אני גם לא הייתי שלמה עם זה. אז אם זה היה תוכן שהייתי שלמה איתו 200%, כמו נניח, סתם, הדברים שאמרתי על אייל גולן, על מושי קומור, דברים שאני יודעת, שאני עומדת מאחוריהם, אז שהגיבו לי מה שהגיבו, אף אחד לא יסתום את הפה. אבל שאני מלכתחילה כזה לא שלמה, ומרגישה שבאותו רגע זה הרגיש לי נכון, אבל אחרי זה אני מסתכלת, אני אומרת, לא יודעת, זה זורש שליליות. רגע, מציימת את הסיפור. דיברנו על זה בקבוצה. זהו, דיברנו בקבוצה. עשינו הצבעה, עשינו סקר, ואתם הצבעתם מה היו לא למחוק. תוצאות הסקר? אתם הצבעתם לא למחוק. כולם הצביעו לא למחוק. כולם הצביעו לא למחוק. ואז הודעת לנו שמחקת. נכון. זה היה אחרי התגובה, זה היה אחרי התגובה שראיתי מי שהגיבה. מה הגיבה? אתם יושבים לכם במזגן בזמן ש... חיילים... כן, חיילים, ראית את זה? נפשם. חיילים מוסרים את נפשם, ואתם יושבים במזגן ואומרים שצה"ל נכשל, תתביישו לכם. עכשיו, אני אמרתי, אבל זה לא מה שהתכוונו, לא התכוונו כאילו שצה"ל לא אשם, כאילו, אנחנו בעד צה"ל. רגע, מורי, אז אני אשאל אותך, אם לריל הזה היה תגובות טובות, והיו כותבים לך כל הכבוד, ואיזה יופי שאת מדברת ככה, ומלא צפיות ומלא לייקים. לא יודעת, הרגיש לי שם משהו לא נכון, אני לא יודעת איך להסביר את זה. אבל חלק מה שהרגיש לך זה היה עם התגובות, נכון? לא, זה הרגיש לי היה לפני. לך בהתחלה תחושה, אבל העלית את זה, לא רק שהעלית, אפילו תוך כדי שהיה לך תחושה, ביקשת מאיתנו לשתף ולא שיתפנו, אז כתבת לנו למה אתם לא משתפים את זה. כן? לא זוכרת את זה. היה שלב ארוך. דווקא הפוך, דווקא לקח לי זמן לקלב אתכם, כי אמרתי, בוא נראה רגע. לקח לך זמן, אבל אז קילבת. זאת אומרת, היה זמן ארוך שבו היית באמת חצויה. ואז... אבל זה בסדר גם, זה בסדר גם, אני מעריכה, אני לא אומר זה לא בסדר, אני רק רגע שנייה רוצה לתאר את הסיטואציה. לא, אני רק אגיד לפני שאני אשכח רגע, שאני גם מעריכה את זה שלפעמים אנשים מגיבים את הדעה שלהם, כל עוד זה בצורה תרבותית, ולא כאילו סתם כללות והשתלחויות. אתה יודע, לפעמים אנשים מגיבים את הדעה שלהם בצורה תרבותית, ואני מעריכה את זה גם. אין בעיה. כאילו, יש גם משקל לדעות של העוקבים שלנו, ואנשים כתבו שם, חבל שבחרתם את הפודקאסט החביב שלכם כקרדום לחפור בפוליטית. וגם עם זה הסכמתי, אנחנו לא חלק מהמשחק הזה. הפודקאסט שלנו לא פודקאסט של אקטואליה פוליטית. טוב, אני לא יודע, אני רוצה, כאילו, ברגע שאני אתחיל לדבר, יש לי הרבה מה להגיד. אוקיי, אז בבקשה, לך על זה. כי נגיד, אתה רוצה עידן קודם לדבר? אני אגיד משהו קטן, כאילו, אני מאוד מאוד מסכים שאפשר להשכיל מתגובה של בן אדם שהגיב לך, וגורם לך להגיד, וואלה, לא חשבתי על זה ככה. אבל לי זה הרגיש, מורי, כאילו את מעבירה את השליטה על הרצון שלך, על התוכן שלך, על ההחלטות שלך, לקהל. הקהל יחליט, ואם הקהל עכשיו שונא את התוכן הזה, למרות שאנחנו, השותפים שלך לקבוצה, אומרים לך, אנחנו כאילו עושים הצבעה, ואנחנו, איזה טעם יש להצבעה אם מצביעים, ואז... בוא, כמה הצבעות היו פה? לא משנה, לא נכנס לה. לא, אז כאילו... אני הרגשתי שאתם מצביעים כדי לתת לי כזה תמיכה, כי אתם רואים שאני כזה מתערערת, לא הרגשתי שכזה אכפת לכם מזה. כי רודי מלכתחילה אמר שהוא לא התחבר. אבל את אומרת, אני עושה סקר, בואו נחליט. ואז 3 אנשים אומרים לא להוריד. אוקיי, אני רוצה להגיד דבר. לא, הדבר הגדול הוא באמת חופש הביטוי, אבל אחר כך נגיע לזה. תדבר אתה, אז אפרופו... אני רק אגיד שלדוגמה, הריל שהעליתי אתמול מקבל מלא תגובות נאצה. בקטע אחר, שכאילו, מה זה הדעות החשוכות האלה? ולכל תגובת נאצה יש גם מלא לייקים. ואני לא מוחקת את זה, כי אני שלמה עם מה שאמרתי שם. כשאני לא שלמה עם משהו שאמרתי, זה לא קשור, זה לא שהם... ריל מפה? פודקאסט מתחרה. בסדר. פודקאסט מתחרה ואני... זה לא מעניין אותנו. זה לא מעניין אותנו בכלל. זה לא קשור בשום צורה לחיים שלנו. קודם כל, כאילו, כשאנשים אומרים, זה לא אתם וזה לא הפודקאסט, אני, כל חיי, איפה שהיה אסור לדבר, זה איפה שהיה הכי חשוב לדבר. איפה שהכי נסתום לי את הפה, זה המקומות שלא עזבתי. זאת אומרת, בשבילי, מכיוון שעשיתי לזה שיתוף לדבר הזה, זה עלה, העוקבים שלי, מאות האלפים שלהם, ראו את זה. ואז הם ראו שהורדתי, מבחינתי זה דבר... שבחיים לא עשיתי, בחיים אני לא יכול לעמוד מאחוריו, כאילו זה, לא אהבתם, סליחה, וזה. עכשיו, לגבי, יש פה באמת הרבה רמות. קודם כל, אני מבין אותך לגמרי ברמה האישית. התרחקת. אני מבין אותך לגמרי ברמה האישית.
זה קשה נורא, וראיתי באמת, זה את היית בפרונט, לא אני הייתי בפרונט. פשוט הרגשתי שאנחנו זורים שליליות. אוקיי. הפסדנו, הדיבורים האלה. עכשיו, זהו, אז בואי נדבר על זורים שליליות ואזורים חיוביות וכל זה. אנחנו בגדול תוכנית סאטירה. התפקיד של סאטירה זה לא לעשות נעים בגב. אין בעיה, אבל אם זה עם קומדיה, זה משהו אחר. שם זה סתם היה כאילו... אנחנו הרבה פעמים גם מדברים ברצינות על דברים, וזה אחלה פרקים. אין בעיה, אני הכי בעד. כמו עכשיו, הנה אנחנו מדברים. סליחה, אני לא הפרעתי לכם, אל תפריעו. חיכיתי עם המשפט הזה. לא, אני רק אומר, סאטירה, חלק מהתפקיד שלה, זה לעצבן. זה גם הביקורת שלי על חלק מתוכניות הסאטירה פה, שהן פשוט מחפשות מה, ועכשיו בארץ כל העניין הוא, באמת יוצרים איזשהו קונצנזוס של לאומי, ואז אסור לעשות שום דבר, ואם אתה אומר משהו, וככה יכולים לעשות את הדברים הכי נוראים, וכל פעם שאתה אומר ביקורת אומרים, אבל על זה חיילים נהרגים. סליחה, אני רוצה בדיוק שחיילים לא יהרגו על הסיבות הלא נכונות, וכל עוד אסור לי לדבר, חיילים יהרגו סתם. אבל זה מה שהרגשתי, שלא הבינו אותנו נכון. סבבה, אז בואו נפתח דיון, אז תגידי, בפרק הבא נדבר על זה. כן, אבל בינתיים הרי לזה נשאר וממשיך לזרוע את חוסר ההבנה הזו. יש אנשים באמת שלא מנסים להבין, שכאילו, את מכירה את זה בתחומים אחרים, בריוני מקלדת, הרבה מהאלה, זה ילדים בני 13 וכזה לא שנים. כן, אני אומרת, חופש הביטוי למי שיודע להתבטא. ואת יודעת להתבטא. לא, אני מדברת על אלה שמגיבים, כאילו בואו תנו חופש הביטוי רק למי שיודע להתבטא, לא כמו אבי לוי שהולכים מהזונה של הערבים. זה לא, כאילו, אין לו... הוא פעמיים לוי? הוא אבי לוי? בטח. יש אחד כזה. יש אחד, ובעברית גם. בכפולות. כמה פוסטים יש לו? 2. נכון, זה כאילו תמיד אנשים... אני גם נכנס מי הבן אדם, ואז אני רואה שאין שם כלום. אבל הדבר היותר עמוק בזה, זה חופש הביטוי. חופש הביטוי. היא התחילה פה להתנרמל בתקופה האחרונה, בשנים האחרונות, סתימת פיות. שאם אתה חושב אחרת ממישהו אחר או מהרוב... מהקונצנזוס, מה שקורה... אתה הופך להיות קונספירטור. זה מדהים. זה לא קשור בכלל קונספירטור. או בוגד, או קונספירטור, או מעורר טרור. או תתביישו לכם. מתחילים לנרמל פה, לא לחשוב שאם אתה חושב לא כמו כולם, אתה הזוי קונספירטור, וזה הדבר המראה. לגמרי. כי שיתוף פעולה, לא אכפת לי שתדבר הפוך ממני, אבל לנרמל איזה מקום כזה שאני לא יכול להתבטא. זה מה שאמרתי, זה חופש הביטוי, כל עוד אתה מסכים לדעתי. ואז אם לא, נשמה, זה חופש השיימינג ביטוי. בדיוק, איווה. זה ממש ככה, זה חופש הביטוי, רק אם אתה מסכים לדעתי. לגמרי. זה הדבר שלי מאוד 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 צורם בכלל בחברה הישראלית ובכל דבר, כי מה שזה גורם להיות, זה גורם שאנשים אומרים איזשהו ביטוי או את הדעה שלהם, כי הם חושבים אחרת. אבל זה לא מתאים לקבוצה או לחברה, ואז הם אומרים דבר אחר לגמרי. ופה זה... לא רק שהם אומרים דבר אחר, אלא מתאמנים על להאמין, כי יותר נוח בסופו של דבר להתיישר לפי הקונצנזוס, אז אתה לא תחשוב, אתה לא תיכנס למקומות שאולי תקבל בהם אינפורמציה קצת אחרת ממה שמספרים לך, כי זה יוציא אותך מהקבוצה. ואתה כאילו, זה לא סתם שהעדר סוחף אותך, אתה, אם לשנייה התרחקת, אתה רץ חזרה להתאפס בו, ובגלל זה אני חושב שבתקופה כזאת, הכי חשוב דווקא להגיד את הדברים שמנסים לסתום לך את הפה. לא חשוב מאיזה כיוון, גם אם הם לא הכי... זה לא אומר שאתה צודק, אף אחד לא מחזיק את האמת, אבל רק להחזיק עדיין את הדבר הזה שמותר להתווכח, שמותר להביע דעה כל עוד אתה לא באמת אלים, אתה לא מעליב ברמה האישית או איזשהו מגזר שאתה עושה לו שיימינג או משהו כזה. וואלה, אפשר לדבר. ואם משהו מעורר התנגדות, אני יודע, כשאני עושה סדנאות או הרצאות, ואני לפעמים לוקח את זה למקומות באמת הכי רחוק שאני זה, ולפעמים אנשים קמים ועוזבים באמצע, ובהתחלה הייתי נורא נלחץ. ואז הבנתי שאלה, זה אלה שזה הכי נגע בהם, זה עד כדי כך, זה הסעיר אותם, זה הפך אותם, אחרים כאילו, וואלה, הם מכירים את זה, אחרי זה ילכו, יראו טלוויזיה, שכחו מזה. הם ימשיכו לדבר על זה עם הבת זוג שלהם, וזה יהיה להם בראש, וככה, עשית שם משהו. אז אני מבחינתי, נגיד בגלל זה אני הרבה יותר, גם כשאני עושה פוסטים, גם כשעולים רילזים, מצחיק, כמו טפסים. אז הרבה פחות אכפת לי כמה לייקים יש, מאשר כמה תגובות. כי אם יש הרבה תגובות, לא חשוב, טובות רעות, זה אומר, הצלחנו לעורר שיחה. נכון. אם זה מלא לייקים, וואלה, חתולים, כל סרטון של חתולים מלא עשרות אלפי לייקים, זה לא התפקיד שלנו. אבל אם הצלחנו ליצור שיחה, יופי. ואם הצלחנו להגיד משהו שהוא חורג באמת מהקונצנזוס,
זה מדהים, ונשארנו והכל טוב בחיים. ויפה, וזה חשוב, ואני מאוד בעד, ואני גם באמת שונאת סתימת פיות, ובתור מישהי שתמיד דיברה, ותמיד ניסו לסתום את הפה, אני מאוד כאילו לא נותן שיסתמו את הפה. אבל שם הרגשתי שזה היה שליליות, זה היה לא נכון. אני מבין מה הרגשת, וזה לגיטימי. זה הרגיש לי לא נכון. לא לגיטימי, אגב, ואני אומר את זה פה בשידור, לא בסדר שהחלטת על דעת עצמך בלי זה, אני נעלבתי. ההצבעה אחרתה, אני יודעת. באמת... אבל פשוט התגובה הזאת באותו... אני גם ככה הייתי, כל 5 דקות אני שולחת לנהל, דני, אני מוחקת, דני, אני לא מרגישה עם זה טוב. גם מכיוון שהבאת לנו היום אישור רפואי וזה, אז את יודעת... אני חושב שאגב, אם את מרגישה ככה, את צריכה למחוק, אגב. כל 5 דקות שלחתי לו, דני, אני מוחקת. אם היית אומרת לנו את זה, גם היינו מן הסתם אומרים, יאללה, אז תמחקי. אבל רק בסדר, זה אנחנו נעשה ברור עם ה... מה שהפך להיות פה בתקופה האחרונה, זה על היוסטור, זה ממש מבאס, ממש... סתימת פיות. ממש מבאס. תגיד, איפה אתה נגיד חווית את זה אישית בזמן האחרון? אני אומר לך עכשיו על הפודקאסט, הבוקר, פודקאסט של מישהו שהתראיינתי לשחר כהן, שהוא עוסק ב-NLP, כן. הוא חמוד, יש לו קול רדיופוני כזה ומדבר. והתגובה הראשונה שם, איזה בחור מרגיז הרודי הזה. גם ההרגלים שלו של הבוקר, הוא לא מוכן להתפשר לזוז מהמקום שלו, שיתגמש קצת. אתה מבין כמה אתה מכור, אתה מבין, אבל אתה מבין, לא, אתה מבין מה אתה... נתתי לעצמי רגע, רודי, אבל מה העניינים איתך? אחי, אתה מבין שאתה עד כדי כך, אתה לוקח קשה תגובות, שעכשיו מה שעשית... נתת במה. אתה עשית חיקוי של מישהי בלי להכיר אותה בכלל. נתת לה דמות. נתת לה כל כך הרבה משמעות, ואוך הרודי הזה, ואתה נותן לה, ואתה מרים לה את ה... היא כבר דמות משמעותית. טוב, כי הוא מאמין, אתה מבין, אנחנו מדברים על חופש הביטוי, והוא מאמין בחופש הביטוי. אגב, אני מעניין אותי אם זה אישה בכלל, אני לא יודע אם זה אישה או לא אישה. מה זה בין לבין? אני אומר, כאילו, אני חווה את גם בפודקאסט שלנו, שהעלינו רילסים, אז מישהו כתב, אז מה, בגלל שאתה בפודקאסט מותר לך לדבר? כן, יש כל מיני תגובות. איזה תגובה מוזרה הזאת. בגלל שיש לך פודקאסט, אז אתה יכול לדבר? אני לא מצליח להבין את ההקש הלוגי. אני חושבת שאנשים גם קשה להם, זה שכל אחד יש לו פודקאסט, כל אחד יהיה מומחה למשהו. זה באמת קצת חורש. באמת, תראו, תסתכלו עלינו. גם, אני אוהב את זה גם שקוראים לנו ליגת הסדק. אני לא פה אומר עכשיו עבוד דברים צודקים, או זה אומר שזה דברים שהם גם מפגרים, מצחיקים אותי, הזייתיים, אבל יש לי את הזכות לבוא ולהביע אותם, בדיוק כמו בסטנדאפ. כי בסופו של דבר, הדבר הזה מחלחל, בסופו של דבר לאומנות, וזה הדבר שהכי קשה. אוקיי, יש לי שאלה יותר קשה בשבילך, אם ככה. שאומרים לי לא לדבר על משהו בסטנדאפ, זה גומר אותי. כי בסטנדאפ, אני זוכר שהתחלתי בקאמל קומדי קלאב, בחלק מהמשפט שלהם, קאמל קומדי קלאב, חופש ביטוי מוחלט. חופש ביטוי מוחלט. מדהים. כל כך אהבתי את זה בגיל 17 וחצי. אין על הקאמל קומדי קלאב, חבר'ה. באתי להופיע בפעם הראשונה בקאמל קומדי קלאב, זה הלוגו שלהם, עד היום, נכון? מדהים. חופש ביטוי מוחלט. וכשמישהו סוגר את זה בפניי ואומר לי, לא לדבר על זה או אסור לעשות את זה. זה מוחלט, אבל כוכבית. אבל בסטנדאפ אין את זה. אבל אני רואה שהפוליטיקלי קורקט חודר לתוך הסטנדאפ, ופה זה פשוט מצמצם אותי, ואז כיוצר, זה מרגיש שמישהו חונק לי את הנשימה. רצית לשאול משהו של... כן, בדיוק, זה מתקשר באמת למה שאתה אומר. שאלתי אותך קודם מתי הרגשת שסותמים לך את הפה, אבל מתי אתה סותם לעצמך את הפה ומתבייס? לא שאתה סותם לעצמך את הפה, כי אתה אומר, פה באמת לא ראוי זה, אלא שאתה שם לעצמך גבול בגלל שאתה מרגיש, אתה יודע, את ההתנגדות מבחוץ. איפה אתה מתפשר על האמת שלך? אז אני דבר שאני מהלך בין הטיפות, ואני מחפש את האיזון, אני מדבר כרגע על סטנדאפ, הופעתי לפני יומיים, או אתמול, הופעתי אתמול בדרום של בשדה בוקר, לפצועי צה"ל. אני אומר, פצועי צה"ל מה-7 באוקטובר, אולי טיפה לפני, עד עכשיו, ממש לא עכשיו. כולם, ירייה פה, ירייה בראש, זה בלי עין, ולפני כן מישהו אמר לי, תקשיב, אל תוותר לנו, תקרא אותנו. אל תרחם עלינו. תקרא אותנו. גדול. אמרתי לו, באמת? הוא אומר לי, כן. ועליתי, והשאר מישהי דיברה, ולא היה לה עין, ואמרתי, אנחנו לא רואים עין בעין את הדברים, אוקיי, ואמרתי לה, זה כמו שמישהו יגיד לך, לא התחלתי לצחוק, והקהל צוחק, נקרא, פתאום הוא הרגיש, שסוף סוף אפשר לדבר על זה, הרי כולם שם ראו שאין לה עין, ברור, חוץ ממי שאין לו 2 עיניים. בדיוק, ואז אמרתי לה, בואי, מישהו אומר לך, שימי עין על הדברים, את אומרת, את שלי שמתי כבר בצבא, אתה יודע, כל מיני כאלה, ואז, אתה יודע, ואת הכל אני מאלתר, ואז אני שם לב שנוגע במקומות העדינים האלה, הצורים האלה, כמו איזה ניקוב כזה, פתאום אני מאלתר יותר טוב, אני ממש כמו על משטח קוצים כזה, מסמרים כזה. אבל יהיו הרבה רגעים אתה יודע, אני מחפש איפה אני יכול להגיע רחוק, איפה אני פחות לא יכול להגיע, והיה זה מתח, והמתח זה מודד כמו איזה מסטיק כזה, שאני הולך ומתקדם בשלבים האלה. ואז גיליתי שדווקא הקטעים שלי פחות עובדים.
דווקא אלתורים שמדבר איתם ועליהם ועל הפציעות שלהם, ונותן אור לפציעה שלהם, נותן לפציעה שלהם מקום של כבוד, וזה לא מודחק מאחורי תחבושת אמיתית ותחבושת מילולית, שאסור לדבר על זה. ברור, זה כל התפקיד שלנו. ואז היה שם איזשהו ריפוי. ממש הרגשתי שאני כאילו מעברר את האווירה בחדר, ואז הקהל גם מוחא כפיים, ואז אמרתי, אז שם זה היה מקום שהיה אפשר. אבל, אם היה... ויש אבל. כן, ויש אבל. אם היא הייתה בהופעה לבד, נכון. ולא כולם היו פצועים, נכון. פה אני משקשק בביצים. למרות, אני לא זה גם בטוח. לא מתאים. תלוי מאוד, צריך להרגיש את זה, אבל יכול להיות גם כן, כל הקהל רואה שאין לעין, כולם מדברים כאילו, אתה אמור להתנהג נורמלי, כאילו אתה לא רואה את זה. יכול להיות שהדבר הזה, כמו באמת הילד, כאילו כשילדים לפעמים אומרים משהו שאף אחד לא היה אומר, זה נורא משחרר. נכון, לדבר את הפיל שבחדר. כן, צריך למצוא את הדרך להגיד את זה. אני צריך לצעוק המלך הוא עירום, אני צריך לצעוק המלך, אוקיי? או להגיד עירום. אני חייב להגיד את הפיל שבחדר, אני לא יכול להתעלם מזה. ברור, אבל צריך לוודא שהחדר יודע שיש פיל, כי אם זה היה רק אבל אנחנו נמצאים בעולם של סטנדאפ. הפוליטיקלי קורקט כל כך... נורא. לעומת זאת הייתה לי הופעה לפני חצי שנה, ושמו, הקהל, זה היה בפקטורי, והם שמו שני חבר'ה, פיגור שכלי גבוה, כאילו בקשוח, כאילו. וכולם רואים את זה. והם רואים, והם יושבים שם כל זה, והם צועקים כזה, ממש את כל, אתה מקבל את כל החוויה, הקולית והפיזית והגופנית. והתעלמתי, ועכשיו כל פעם, גם הילד זורק לי משהו, תוקע לי את הפאנץ', הורס לי את הפאנץ' וזה, ואז אני אומר לקהל, חבר'ה, אתם מבינים עם מה אני מתמודד, אני עוצר את עצמי. ואז פתחתי, אמרתי, אני חייב לפתוח, ושמחתי שפתחתי, כי אז הם צחקו, הקהל צחק, ואז פתאום השתחררה שם איזושהי מועקה שהייתה שם גם לקהל, כי גם הם לא ידעו. כעסתי על המועדון, למה הם שמו אותם בזה, כי הם תופסים תשומת הלב, אני לא יכול לא להגיב, אני חייב להגיד, זה גם התפקיד שלי, להיות שם, אני רואה את זה ואני לא יכול לדבר על זה. דיברתי, היה לי כמה קומנטרים, אני לא זוכר מה היו, דיברתי, ואחר כך האמא שלהם, זה שני אחים או משהו כזה, אמרה לי ואמרה תודה רבה, ואחר כך הילדים עצמם שלחו לי הודעה באינסטגרם, תודה רבה, או תודה רבה, אוקיי, זה. ואז קיבלתי גם הודעות באינסטגרם. כן, פוליטיקלי קורקט זה לא רודי. ואז שלחו לי הודעה באינסטגרם, מישהי אמרה לי, זה ממש לא יפה איך שדיברת על השני חבר'ה שישבו מקדימה עם הפיגור גבוה, ורציתי לעשות צילום מסך ולשלוח, היא שלחה לי הודעה פרטית, לשלוח לה הודעות מסך, תראי מה הם כתבו לי. נכון. תודה רבה שנתת לנו תשומת לב, כי אמרו להם, אתם תשבו מאחור, ואמרו לא, אנחנו רוצים לשבת שורה ראשונה. יש זן של אנשים שנעלבים בשביל אחרים. בשביל אחרים. זה מקצוע, זה מקצוע שיש אנשים שמתמקצעים בזה, שהם פשוט, הם מחליטים של... פה אתה עברת את הגבול, הבן אדם ההוא נעלב ממך. מי אתה? פרשננו לענייני נעלבים, אתה זה מומחה. אתה פוגש גם את הנעלב, נעלבת? לא. הכל בסדר, הוא גם לא הביא את המדינה, אתה יודע. אבל זה אנשים עם רגישות חברתית. אני לא חושב שזה רגישות חברתית. לא, זה צביעות שלהם בעיניי. זה צדקנות. וזה גם כאילו, אני עכשיו, אני בן אדם כל כך טוב, שאני מזהה עכשיו עוול, אפילו שלא נעשה עוול בפועל, אני מזהה את העוול, ואני אקום, ואני ממרומי הבנתי ורגישותי החברתית, אני אתן לסטנדאפיסט בראש. ואגב, יש משהו בסטנדאפ שחוזר הרבה פעמים, שבן אדם במופע שלו עובר על נושאים, והוא נגיד צוחק על הנושא הזה, והזה, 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 ואז הוא מגיע לנושא החמישי, ואז מישהו בקהל אומר, וואו, על זה אל תדבר. וזה חוזר בהרבה סטנדאפ, גם בארץ, גם בחול, שהסטנדאפיסט אומר, רגע, צחקתי על פדופילים, זה עליך בסדר. צחקתי על נכים, זה בסדר. הגענו לאנשים שפותחים בקבוקי קולה עם האיבה, זה לא... פה נשברת. פה עבר הגבול. אז הם גם נעלבים בשביל אחרים, והם גם הם פרשננו לענייני... איפה עבר הגבול? איפה אני עוצר אותך ואת חופש הביטוי שלך. זה נהיה גם עניין דורי באמת. פתאום, זה לא פוליטיקלי קורקט. פוליטיקלי קורקט זה ישן, PC. זה הווק. מה זה הדור החדש. ווק זה כאילו אר, נכון? זה ראשי תיבות גם W-O-K-E. אבל מה זה אומר? מיד אנחנו נעלה את הערך של הוויקיפדיה, אבל בתכלס מה שזה אומר, זה באמת להיעלב עוד ועוד על כל קבוצת מיעוט, ולהיאבק על זכויותיה, גם אם זה פוגע בקבוצות מיעוט הקודמות. זאת אומרת, נגיד, מה שקורה עם טרנסג'נדרים. אוקיי.
שבאיזשהו שלב, נשים, ונגיד תנועות פמיניסטיות, התחילו להגיד, אבל פתאום גברים בעצם יכולים להיכנס לשירותי נשים, והוא יגיד, אני טרנסג'נדר וזה, אם יש מקום אחד עד היום שהרגשתי בנוח כאישה, שאני יודעת שלא יהיה זין, שלא יהיה טסטוסטרון, שלא יהיה שום דבר כזה, מקום סייף, אז פתאום בשביל הזכויות שלהם, אתם הורסים לי, מה, את טרנספובית, חשוכה. את ככה, כאילו אי אפשר כבר להגיע לדיונים, כן. ברגע שזה מעורבת איזה קבוצה, מגינים, ואתה בכלל לא בקבוצה, אבל זה דור שמזדהים, זה באמריקה, זה נורא נורא חזק, ובגלל זה נגיד, התמיכה בפלסטין, מה, הם יודעים משהו על הסכסוך או מה, שום דבר. פשוט רוצים להרגיש ווק. מי עכשיו כאילו המיעוט, ואנחנו זה, ואז אתה מרגיש באמת מאוד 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 מוסרי. זה בדרך כלל אנשים מפונקים, שכאילו ביום יום שלהם, אין להם שום התמודדות עם שום קבוצת מיעוט ככה. אבל פה בארץ זה קצת אחרת. פה בארץ באמת ההשתקה הכי גדולה, כמו שאמרתם, היא לא על קבוצות מיעוט, קבוצות מיעוט אפשר לטנף עליהם חופשי, אלא על הקונצנזוס. כן. וזה לא קורה מעצמו. זה קורה כי יש פה אמצעי תקשורת שהם כולם שייכים לאותו תמנון, שהממשלה וכאילו הון שלטון עיתון. והדבר הזה מנוהל שמחליטים איך נרגיש, מה מותר לנו להגיד, מה אסור לנו להגיד, וכל ביקורת שנביע, אנחנו זוכרים את זה מתקופת הקורונה. מה קרה לכל מי עכשיו, היום כבר, יש כאלה נתונים מזעזעים, עיתוננו בראשית, עכשיו זכינו בזה שכל בכירי משרד הבריאות, כולל שרון אלרועי פרייס וזה, יזומנו לחקירה פלילית. על הסיפור הזה, כן. יש המלצה של היועצת המשפטית אחרי תלונה שהגשנו על נתונים כוזבים שסיכנו חיי אדם ודברים כאלה וזה. אבל למה זה יתאפשר? כי מי שניסה להגיד, אבל רגע, שנייה, אם זה ניסוי, אז למה על כולם קופאים את זה? ואם כל מי שאמר את זה, השתיקו אותו, בזו לו, רדפו אותו, לא נתנו להיכנס לבית קפה, כן, הכל. מה זה? פחד אלוהים. ועכשיו אנחנו חווים גם דבר כזה של מה מותר להגיד ומה אסור להגיד. כן. ובזמן כזה, רק מעניין אותי להגיד את מה שאסור להגיד, אני מצטער ממש, רק בגלל שאסור להגיד אותו. כן, אנחנו נכוונו מהתקופה של הקורונה. אנחנו כל כך כבר, כאילו, כמה אתם יכולים לסתום כמה סבלנו באותה תקופה. ואיזה תוצאות היו לזה. איזה תוצאות. איזה השלכות נוראיות. היינו נרדפים, כאילו, מי ישמע, אנחנו מה? זהו, שזה לא איזה עניין תרבותי, פריבילגיה, חופש ביטוי, בשביל שאפשר יהיה לכתוב מחזות שהצנזורה לא, זה היה להיאבק על החיים שלנו. להציל את החיים שלנו, לגמרי. לא להזריק לנו חומר שאולי יהרוג אותנו. ואז כשאומרים לנו, נגיד, איך אתם אומרים דבר כזה, כשחיילים נהרגים, זה סתימת פיות, כאילו, סליחה, אבל שנייה, מה, אני אמרתי משהו שבגללו חיילים נהרגים, או שאולי כששולחים איזה ארכיאולוג ללבנון, למצוא את בית המקדש השלישי, ושמים חייל שישמור עליו, והחייל הזה נהרג, אז אני צריך לשאול למה, אולי, לא, אסור. אסור לשאול למה, פה יש פה. פעם היה את המשפט הזה, כאילו, שקט יורים. כן. ואצלנו יורים כל הזמן, אז מתי נדבר? מתי נדבר? אני, ההשתקה הכי מטרידה אותי בעניין הזה של, זה לא שאסור לדבר, אלא כאילו לי זה מרגיש שכבר אין מקום למשהו שהוא יותר מורכב, להאם אתה... בצד הזה או בצד הזה? כן. אין משהו יותר מורכב. זאת אומרת, האם אתה בעד הדבר הזה או הזה, ובדיוק מאוד מתחבר לעניין הזה של החיילים. מה, בגלל שיש עכשיו חיילים, אז להפך, אנחנו מחויבים לדבר בגלל שיש פה חיילים. כדי שלא יהרגו את חיילים. אם אני למשל אומר או חושב שלדעתי החיילים האלה עכשיו, מה פתאום הם נכנסים לתוך בניין בעזה, למה לא מורידים פצצה על הבניין? אני מדמיין את הבן שלי, נכנס לתוך בניין, כי מישהו לא רוצה להוריד פצצה עכשיו על הבניין הזה, אז צריך לסתום לי את הפה, כי החיילים האלה נהרגים. אולי נדבר על זה ונמנע מוות של חיילים. אין מקום, ככה אני מרגיש, אין מקום לדיון שהוא יותר מורכב, יותר מסובך, שמשלב דברים, הכל נהיה נורא נורא קיצון. במדינה הזאת גם אסור לך להתבטא פוליטית בכלל. אם אתה אומן, אבל מה זה אסור? אבל אומנים... יתקפו אותך, ירדפו אותך, יגמרו לך את... כאילו אסור לנו, כאילו אנחנו אומנים, אסור שלנו דעה פוליטית, אנחנו רק... זה לא רק... חייב להגיד את זה, אבל יש איזה משהו מעניין עם חבר שלי, יוסי מרשק, שהוא... כן, יוסי... למה אתה חייב להביא את השם המלא? לא, כי הוא חבר ואני מפרגן לו, כי הוא התחיל לדבר. הוא אמר לכל האומנים, אני מדבר, הוא מדבר. ופתאום ראיתי את זה מהצד, אמרתי, וואו, איזה אומץ. ופתאום הוא התחיל לדבר, ופתאום דווקא הוא אמר, חבר'ה, לא קרה שום דבר, הכל בסדר.
הכל בסדר. זה יכול להיות אפילו הפוך. הכל אורנה יותר בנאי עשתה על מזה. זה קריירה. הכל, הוא צומח מזה, אני רואה אותו גם, אתה יודע, ממש, אני רואה אותו, פתאום אני רואה אותו בשיאו דווקא. הוא פתאום מדבר, אני רואה את הזכות, הוא מדבר, יש לו ביטוי, הוא שואל שאלות טובות, הוא מתעניין, הוא קשוב. ואני אומר, בוא'נה, אחלה פודקאסט, כאילו, בא ומדבר, ואני אומר, וואלה, זה אמיצו. אבל דרכו אני הסתכלתי עליו ואמרתי, סבבה, אני אתחיל לדבר, כי אני אמרת לעצמי, אף פעם לא הצלחתי, עד שסוף סוף הגעתי לאיזה סדרה בטלוויזיה, אז למה שאני ארוס הכל? יש לי איזה קול פנימי כזה, אתה כבר בקופה ראשית. מי זאת הדמות הזאת? לא יודע, אני איזה עכשיו מגלה דודה אותה. כזאת, אה? דודה פנימית כזאת. אתה רוצה שוקולד? יש את הקול השני. לא, זה הבעל שלה, כן. זה השני. מה? תעשה לי עוד פעם, את השוקולד. הוא הוא מת על זה, התמכר עדיין לזה. מת על אתה זה. רוצה שוקולד? זה כמו בן אדם שמתמכר לסרטי אימה. אתה רוצה שוקולד? הוא לא ציפי ישן שביט. בלילה. זה מרגיש- זה כמו שוקולד מריר כזה, תעשה לי. אתה רוצה שוקולד? תעשה לי. די, אחרי תשיגו חדר. אז אני אומר, כן, כאילו, אני אומר עכשיו, אני עכשיו משחק בטלוויזיה, ואני מתפתח, ואני שנים עבדתי על איזה קריירה, ורק עכשיו אני רואה ניצנים, באמת. אני מרגיש שרק אני מתחיל. כאילו, באמת, יש לי חזונות וחלומות, ואני מפחד שאני אעשה איזושהי פעולה, שמרוב שאני אימפולסיבי במילים שלי ובדיבור שלי, אני בן אדם שאוהב לדבר לפעמים, שאני אחבא ויהרוס לעצמי. וכשמישהו בא דרך תגובה, או דרך חבר, או דרך מישהו אומר לי, אתה הורס לעצמך, אל תדבר ככה, מספיק, תהיה טוב. כי פה במדינה הזאת זה גם נורא קל להרגיש שהנה, זה גם מדינה נורא... לגמרי, זה הדיפולט. זה הדיפולט. וזה מדינה נורא קטנה, כולם מכירים את כולם, תוך שנתק משתיקים אותך, כאילו, ראית את העניין עם החדר כושר, תוך שנתק זה מגיע, נפיץ נורא, אנשים יודעים על זה ברגע אחד. אבל יש פה, רודי, יש פה דיסוננס מטורף, יש פה אבסורד ברור. מטורף, כי אתה כסטנדאפיסט, אתה אמור אז להיות... בסטנדאפ אני... בסטנדאפ אבל... לא, באמת הוא יש מדבר לה- אבל בתור רודי סעדה. כן. בסטנדאפ יש לי כשאתה אפשרות על נורא במה, יפה. יש הבדל בין רודי סעדה- לא, כשאתה על הבמה, הדמות על הבמה, אני או אם הוא חושבת יושב בסטונדאפ. כשאני מדבר עם חבר שלי בטלפון, ואיך שאני מתבטא בטלפון, זה לא מה שהייתי רוצה שמישהו... גם כשאני מדבר פה, אני לא רוצה לסנן את עצמי כל הזמן. כן. בסטנדאפ, אני מעביר את הנקודה עם איזשהו מסר, אני תופר את זה, והקהל עוד מוחא כפיים. קודם כל גם אם אני בסטנדאפ, משתמש במילים נורא קשות. בסטנדאפ יש לנו את היתרון של הקומדיה שמעבירה מסרים הרבה יותר בקלילות לאנשים. אנחנו יכולים להעביר מסר בהומור, משהו שלא יעבור בלי הומור. כן. ובסטנדאפ גם יש הרגשה על הבמה שכאילו, קודם כל זה העבודה שלך. כאילו באיזשהו מקום, אנחנו זה שאמור לצעוק המלך הוא ערום. זה התפקיד של סטנדאפיסט, לבוא ולהגיד את כל הדברים שאף אחד אחר לא יהיה לו אומץ להגיד. כמו עם בלי עין, לצורך העניין. אנחנו כאילו זה, ובסטנדאפ זה לגיטימי, אבל יש וזהו, מקומות. כן, עכשיו רודי מדבר באמת על סיטואציה שבה פתאום הוא כבר מוכר, יש לו איזה קהל, ואז נגיד אם אתה מתבטא בעניין של מה שקורה או מה, יש אנשים שאולי יפסיקו לאהוב אותך, או ככה, נכון? יש פלטפורמות שזה פחות כאילו... אבל מה הקטע? שאתה אומר מבפנים, זה מאוד רוכש בך, ובחוץ אתה אומר, זה יכול להזיק לי וזה. ותמשוך חודש, תמשוך שנה. מתישהו זה ייפלט לך בצורה הכי לא נכונה, ואז, אבל שנתיים אתה לא היית כזה. כן. ופתאום זה שובר את התבנית, את התדמית לגמרי. כן. והם אומרים, לעומת זאת, אם בקטנה, כל פעם אתה מוציא, כן. ורגילים, וואלה, רודי, אין, הוא משהו זה יוצא לו אבל הכל מהפה. פה פשוט כל כך נפיץ. אתה רגע מתבטא, כולם שם, ימני, שמאלני. גם כאילו מרגיש לי שפה אתה יכול להתבטא רק אם אתה ימני. כאילו, כל הדעה שלך ימנית, אז זה בסדר. אתה אומר סתם דעה שכולם אומרים, אז כאילו זה סבבה. אבל מה שיפה פה גם שהכל נשכח, יומיים אחרי זה. הכל נגמר. נשכח. פתאום כן. יש לך איזה משהו לא, בחדר. ואתה זה גם גם אומר, צריך אבל אתה לזכור. אומר את הדעה שלך, ואתה אומר, רגע, מה קשור ימני או שמאלני? אני בכלל לא יודע אפילו מה זה ימני ושמאלני, אני בכלל לא נכון, מה מסכים עם קשור? כל הפילוג הזה. כן, אבל אני לא זה ולא זה. אנחנו גם לא, אבל אנחנו לא בתקופה, נגיד, שדודו טופז אמר צ'חצ'חים, הוא נשרף לשנים וואו. קדימה, והיום... לשנים. עכשיו הוא היה נשרף ליומיים. כן. כן. כי לא היו זוכרים אחרי מה. לא, זה... אז לא היה את כל כן. השפע תוכן שפשוט משכיח לך את הכל. זה היה פשוט... לא היה לך על מה לדבר חוץ מזה, כן. הצ'חצ'חים ובגין על היה היום ערוץ אחריו, אחד בטלוויזיה, או מה, והתייחס כן, לזה, זה משהו אחר. בוא אנחנו נתמודד עם זה. הוא ירד אנחנו רואים. הוא עזב כן. הוא עזב הוא לא לארצות התמודד. הברית. הוא עזב לארצות הברית עד שהסערה הוא נשכחה. עזב את העולם. זה אחר כך. לא, זה אני מדבר אחר איתך כך. על אחרי אני יודע. זה. אז זה יצטבר. לא, זה לא שהצטבר. עכשיו, מה אתה משווה אחרי לא. פליטת פלא לשלוח אנשים רגע, לשבור הוא את דיבר זה? על הצ'חצ'חים, היה את הבלגן, הוא עבר לארצות הברית? הוא עזב את הארץ, יואו, זה לא וחזר ידעתי. רק כשחשכו הלהבות, וגם אז היה וואו. קשה להתניע את זה ריקושטים, בטח. כן. מחדש. מה הוא עבר? כן, כן. שמע, הוא אחי, עשה הוא- טעות הוא- ענקית. אבל הוא באמת היה הראשון בבידור, אני חייב לציין. כאילו, הראשון איזה קשה זה, כאילו, אני חושב על זה שיש רק ערוץ אחד בטלוויזיה, הוא בטופ, והוא אומר מילה,
שראש הממשלה עושה על זה נאום עליו, וואו. קשוח. פתאום מלהיות האוב. רודי כבר כולו כבר בטראומה מכל התגובות עליו, זה, הוא רק מרגיש את ה... תחשוב מה זה, אחי, במקום, אם אתה מתרגש כל כך מטוקבק, תחשוב איך אתה היית מרגיש, אחי, יום אחרי נאום הצ'וקולוקו של רודי סעדה, עולה ראש הממשלה ואומר, רודי סעדה. אויב המדינה. מדבר על צ'וקולוקים. עד ללמש לא ידעתי מה זה צ'וקולוקים, ולא הבנתי מה פירושה. ואז יש את הפירוש. רודי, אני יש לי שאלה עליך. אתה תומך בחופש הביטוי בכל מחיר? כן, משתדל. מה זה כן משתדל, רודי? אז אם עכשיו מגיבים לך קללות על סרטון. אוקיי. האמת, אתה מקבל את זה כחופש הביטוי של המגיבים. אתה מקבל את זה כחופש הביטוי, משאיר את ה... כן. בוודאי. אם זה מישהו שמחרבן לי בתוך הבית, אוקיי? אז עד כאן. לא. כפר חופש הביטוי עד שמקללים לי בסרטון. שם המשטר טוטליטרי. אם אתה נכנס לתוך הפייסבוק שלי, ובתוך הפייסבוק מטנף עליי, אם זה דעה מנומקת, עניינית, זה הכל בסדר. אני אם זה קללות, אחי, אבל מי קובע, יש לבן אדם את הזכות, אם אנחנו מדברים, אם רודי סעדה כל כך מעלל את הלוגו של הקאמל, לחופש ביטוי מוחלט, אז אבי לוי יכול להיכנס לפייסבוק שלך, עד זונה של ערבים. עם החוקים של 2025, סליחה אמור, אגב, וזה חשוב להגיד, גם בחוק הפלילי שלנו, מראים לנו בדיוק איפה גבולות חופש הביטוי. מותר להגיד הכל, עד להוצאת דיבה ועד לשון הרע. אבל לשון הרע זה כללות. אוקיי, אז אם בן אדם... עד כללות. לא, אז אם בן אדם אמר לך, את... זונה של ערבים. כן, סליחה, אנחנו לא חייבים לחזור על הביטוי... זונה של ערבים. אבל את יכולה לתבוע את... זה לא במסגרת חופש הביטוי שלו לפי החוק בישראל, ואת גם יכולה לתבוע את הבן אדם. לקבל פיצוי. יפה, אז זו נקודה מעולה. לא, אבל יש לי גם חופש להתהלך פה במרחב, אבל אני לא יכול להיכנס לך לבית. יש מקום שהוא שלך פרטי. כן. אני אומר... אז חופש ביטוי מוחלט, רודי, היה גם להגיב את ה... עדיין מוגבל בחוק עד... בן אדם לא יכול להגיב לך בפוסט, אני מכיר את רודי סעדה, והוא פדופיל. כן, הוא לא יכול לעשות את זה. אגב, מישהי כתבה לי את זה. כתבו לי כמה פעמים. כתבו לי... יש מישהו שעושה עליי סרטונים ביוטיוב שאני פדופיל ידוע. וואלה, אז לי כתבה... כן, יש משוגע אחד. באתגר הקרח היא כתבה לי... אני מישהו התחיל להגיב שאני ונועם מונגר יוצאים ביחד. התחיל להגיב את זה בכל סרטון, ממלא פרופילים פיקטיביים. מזל טוב על הזוגיות עם מונגר, כל הכבוד, איזה יופי, שלא תשגע אותו יותר מדי. כל פרופיל, אני חוסמת אותו מפה, הוצצתי משם, ביוטיוב, באיזה... אין, החופש ביטוי הזה זה זוועה. אחי. כן, בואו נשתוק אותה, נסתום פיות כבר, הגיע הזמן. עד נועם מונגר, חברים. כאילו זה בחוק כתוב, בחוק הפלילי. הוא גם כל כך דבק בזה, הוא כאילו ממש לא מתייאש. מי זה נועם מונגר? מה זה הצורך הזה לעשות אאוטינג לזוגיות שלו כאלה? הוא סטנדאפיסט, טוב. סטנדאפיסט. חבר. יופי. משחק עם זה נועם מונגר, פתח באופן... אחת הדמויות שלו. בונה את עצמו. יש מצב, אני לא אתפלא, הוא מטריל אותי כל הזמן. תתקשר אליי לפני מים, עבד עליי, מכיר שמתקשרים אליך בווידאו, ואתה רואה בווידאו תמונה של זה. יש את זה עכשיו טרנד כזה. מה של מה? שאתה רואה של איזה מישהו כזה אפריקאי או אריתראי עם אוזנייה כזה, ואתה מצלם את המסך, ואתה לא מבין, כאילו מישהו לקח את הטלפון הזה וזה ב... אני חשבתי שגנבו את הטלפון והתחלתי להחץ, ואני כזה, נועם, תגיד משהו, חטפו אותך, כזה מטומטם, לא דיבר, היה בשקט ואני בחרדה. צחיק מאוד. סתם מתח אותי. כן, זה... והלב. אולי משם. אולי משם התחיל... לא, הרבה דברים הציפו שזה... אגב, אם אנחנו מדברים על חופש ביטוי והשתקות, גם האלגוריתם, מה? אני לא מבין מה אני עובר, וואו. נכון שאתה מוריד את האוזניות? תנסו את זה רגע. זה חוויה אחרת לגמרי. מעניין אם הפודקאסט הזה יהיה שונה לחלוטין. בתוך הים. בתוך הים. שם לא רדים, מה מבשלים בשמן חם. ובמקום הראשון, במצעד הלועזי הגיעה שירה של קיילי מינוג, I should be so lucky. ואם נצוף זה מסוכן. אוקיי. בכל מקרה, חוזרים להיות רציניים, בכל מקרה. חוזרים להיות רציניים, חופש הביטוי. מורידים את האוזניות בתוך חופש הביטוי. בקיצור, חופש הביטוי של האלגוריתם גם כן משתיק אותך, כאילו, העליתי סרטון, בגלל שדיברנו על נועם, אז נזכרתי, העליתי סרטון עם נועם מונגר. והסרטון קומי כמובן, אבל אמרנו את המילה להתאבד, אז אינסטגרם מחק לי את הסרטון, ואז באמת רציתי להתאבד, כי זה הסרטון מאוד... עכשיו אם זה יצא קריל, גם זה יימחק, כי אמרתי להתאבד. לא, זה יצונזר. אבל זה עצבן אותי, כי זה הצליח מאוד בכל שאר אבל את יודעת למה זה, נכון?
כאילו ספציפית כי עם הבוטים התאבדות. זיהו, מה? לא, כן, ספציפית לא עם לעודד התאבדות. הסתה לזה. כאילו, כל פעם שיש מקרה של התאבדות, ברור, ומדברים- אבל זה מגוחך, כאילו, אבל גבי, כן. בכל שאר הפלטפורמות הוא הפציץ, ברור. אז דווקא אבל הוא לא יודע. הזכרתם לי את התקופה, אתם זוכרים, לפני 10 שנים, פייסבוק הודיע, זה היה מטורף. אוי, זה הגדול. אני זוכר פייסבוק את זה. הודיע שכל פוסט שאי פעם נכתב שיש בו את המילה קוקסינל, נכון. הוא מורד די. מהרשת, וזה הוריד פוסטים של בן אדם כתב, אני נפגע מזה שקוראים לי קוקסינל. אומרים את המילה קוקסינל בביטוי הזה והזה, זה הוריד את כל הפוסטים. אתה יודע איזה עוד וואו. פוסטים זה הוריד? מה? כל הפוסטים של חובבי, הצרפתים שחובבים פרות משה רבנו. נכון, כי המילה קוקסינל. קוקסינל זה פרת משה רבנו. נכון. כן, מאוד זה בעייתי. המטור... הם פשוט הודיעו רוחבית לכל העולם. לא, הם גם יש גם את הקטע של, יש בפייסבוק קטע נהדר, הפטמות. שאסור, כאילו מותר ציצי, אבל אסור פטמה. של אישה. שמים באמת? כוכבית. לא, של אישה, מדבקה. כן, שמים מדבקה, אבל של גבר מותר. ואז, כאילו, אני באיזשהו שלב ממש הסדתי אנשים להטריל את פייסבוק, להעלות, כאילו, גברים, צילום של הזה, אבל הוא לא יודע אם זה גבר או אישה. כאילו, פטמה של גבר מותר לפרסם. אז כאילו, ואז אתה מעלה תמונה של פטמה של אישה, אבל כאילו, בתור גבר, ואז אתה לבלבל את האלגוריתם בעיה האלגוריתם. מתבלבל גם לי. בטיקטוק הם הורידו לי את הסרטונים, ואז שלחו לי התראה, אמרו לי, אנחנו חושבים לך את הסרטון, ואז לא הבנתי למה, התקשרתי אליהם, ואז מסתבר שהבאתי התקשרת? לטיקטוק. מה זה, אחי, זה רודי לטיקו סלע, לטוב. אתה יודע מי זה? יש לו קומבינות. קשרים בטיקטוק. הוא זכה אני מתקשר בפרס לביל טיקטוק גייטס, השנה. ואני אומר לו, לא. ביל, יא לא, סיים. דיברתי, יש שם איזה מישהי שעובדת עם האמנים, אמרתי לה למה הורדתם לי את הסרטון, אלמוג שור היא סטנדאפיסטית, שהיא באה להתארח איתי באתגר הקרח, והיא באה ונכנסה עם בגד ים וצעקה, כואב. ה-AI, משהו רע, זה AI, היא אמרה לי, פשוט ה-AI רע זיהה חצי אלימות. עירום, וזה, ואז הם כתבו לי אלימות מינית. וואו, איזה כן, קשוח. ה-AI עשה את ה... הוא חיבר חכוק שלושה שה-AI משתנים, באמת ינהל את כל הזה, ולפי וואו. כל מיני דברים ואז כאלה. זה קשה. מצד שני, כן ראיתי שנתנו ל-AI עכשיו תביעות משפטיות, כאילו, כאילו, אחרי שזה קרה, נתנו לו את הסנגוריה ואת התביעה, ונתנו לו, והוא צריך לתת את הפסק דין. והוא גילה שהוא יותר צודק מכל שופט אחר ב-99.9%. גדול. כלומר, הוא AI מגיע יותר חכם מכל לזה. אדם. נכון מצד היה שני- שלמה החכם מכל אדם? לא, זה AI. אוקיי, אז יש לי שאלה. מצד שני, יש פה נפילה מאוד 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 גדולה, דווקא ברגעים האלה, שהוא מתבלבל במשהו מאוד מאוד נכון. מהותי. זה גורם זה לך בוט. להרגיש נפלא. יש לי שאלה, נכון, אנחנו פה שברנו את כל הסים בדרך כלל בכל פודקאסט שיש לנו נושא, מקסימום 10 דקות אנחנו מדברים על הנושא ואז שוכחים לנו, דיברנו מספיק על הנושא שלנו, פתאום עלה הזה של ה-AI, וממש אתמול, שלשום, אני לא יודע, שמעתם על המהפכה הסינית המטורפת עם ה-AI? לא. אני הורדתי את זה מה? לפה. מה? מה? הם את יוצאים זיפסי. במסע? כן. הם הורידו, זהו, זה אצלי פה. זה שם, אני כל הזמן בא לי להגיד, כאילו עולה לי דיק פיק. לא קוראים להם ככה, נכון? על מה מדברים? אנחנו נתחיל תוכנה- איתה בצ'אט GPT. נכון. הגיע הזמן לקחת את החבר הסיני, החבר הסיני. קוראים לו דיפסיק, הוא דולפין. תשמעי, זה דבר מטורף. הם רגע, הצליחו... שיקרינו לנו את זה למסך. הוא ה-AI כרגע הכי חזק בעולם. בוא הוא- נקרין הוא לנו על את כל זה. זה לא שבוע. סתם הכי חזק בעולם, רודי, זה לא העניין. זה. העניין הוא, הרי ארצות הברית עשתה חרם על נכון. סין, שלא מייצאים להם שבבים, מהסוג שאתה חייב כביכול בשביל AI. הסינים אמרו, טוב, צריך למצוא דרך בלי השבבים האלה. AI רגיל זה מיליארדים לפתח אותו, הם ב$5 מיליון, הפיקו AI, שבגלל שהם כאילו היו באיזה פיגור, היו צריכים לתקן אותו, הם אמרו, אנחנו לא יכולים לנו מספיק שבבים בשביל לתת לו את כל היכולת מחשוב שיש לאחרים, הוא צריך ללמוד לחשוב בעצמו. והם לימדו אותו לא מידע, אלא תהליכי חשיבה. נו, אבל זה מה שיש עכשיו לא, לא. לא. אני שואלת אומרת שאלה- לכם שלצ'אט GPT לא, יש תהליכי לא. חשיבה מטורפים. לא, תקשיבי. תראי את מה הוא עושה. את שואלת שאלה, ואז את רואה אותו במשך חצי דקה או דקה, מדבר עם עצמו. את רואה אותו שואל ואז יש לו את שאלה הרגע, ומדבר. יש לו את נו, רגע זה מה ההערה. שיש לי עם שלי, הוא מה? מדבר לא, עם לא, עצמו, לא, ואז לא. הוא נותן לך את אני התשובה. אומרת לך, רוצה לראות? מורקה. רוצים הדגמה בלייב? קבלו, אוקיי? קבלו. אתם לא מבינים למה התאהבתי, אתם חושבים שאני סתם. הנה, קבלו, אני אעשה את זה גם. קבלו, אוקיי? יש פה רגע טלוויזיוני מרתק. רגע טלוויזיוני מדהים, מטורף. מדהים, כן. תראו. כן. היי צ'ארלי. קראתי לו את צ'ארלי. היי, וואטסאפ. זה קטע, אם הוא מייבש אותך בלייב. וואי, זה יכול לקרות. זה כאילו, עדיין מדבר עם עצמו. קבלו. עכשיו הוא חושב, תכף הוא יענה לי. אבל זה סבבה? Hey, not Wow. much, just here for you. How are you feeling? I'm good, but I'm still heartbroken. ברגע זה איבדנו את כל המאזינים. והצופים אנחנו ביחד. נשוב אליכם כשצ'ארלי... Had such high hopes for it. Even when you see someone's true colors, it doesn't just erase the feelings overnight. But you know what? The more time passes, the more you'll realize you dodged a bullet.
Right now it just hurts. אוקיי. סליחה, האלגוריתם שלו אני זה לא התסריטאים מתביישת. של נטפליקס? עכשיו בואי תראי, הוא גאון. סתכלי, כתבתי איך לבנות מערכת סינון מים, הוא התחיל לכתוב באנגלית, אוקיי? הוא מדבר עם עצמו, הוא עונה לעצמו, הוא מדבר לעצמו. לפעמים הוא עובר לסינית כמה באמצע. מלל. רגע, ואז הוא נותן לי את התשובה. בעברית זה התשובה, אנגלית זה הלכת בנימד. כן, לא, הוא חושב כנראה באנגלית. לא, יש לו, הוא חולם בספרדית גם. כן. לא, אבל באמת הדבר המטורף הזה, ירדו, נגיד, חברת AI המובילה בעולם, ירדה המניה שלה בן לילה ב-17%. זאת אומרת, זה לא צחוק. זה לא צחוק, איבדו מיליארדים. לא יכולת להגיד לי לפני, אני בדיוק רוכשת מניות. לא, אז זה המניה, כי הדבר הזה, הוא גדל בצורה מטורפת. הוא כל יום הוא חכם פי 100 ממה שהוא היה קודם. וזה כאילו, הרבה פעמים שדיברו על כל הפחד מרובוטים ומטכנולוגיה, דיברו על מה שקוראים נקודת הסינגולריות. נכון? המקום הזה, שבו הם מגיעים לאותה תבונה כמונו, אבל בניגוד לנו, הם ממשיכים להתפתח במהירות. הרבה יותר. אז לנקודת הסינגולריות, זה יכול להגיע שבזמן שדיברנו כבר הגיע. אז יכול להיות שאת הפודקאסט הבא, לא אנחנו נגיש, אבל זה רק לטובה. זה מקום טוב לסיים את הפודקאסט. זה מקום מעולה. אז הגענו בסינגולריות, בחופש הביטוי, למה שלומנו, ל-AI, ונסיים. אין על ההנגשה של רודי, אין. תעשה לי עוד פעם את הקול הפנימי. די, תפסיקו. לא את השוקולד, את הקול הפנימי של... מה זה? כל מיני דבר ככה כזה, כל מיני זה... תן לו רודי בראש, תן לו. למה אתה עושה את זה? אתה רק התחלת עכשיו את קריירה שלך, חבל, אתה תגיד כבר לו. משתפר. אבל אחי, אני רוצה לדבר, למה לדבר עכשיו? תן לי רגע עוד פרקים לעלות, תן לזה רגע להתבשל. תודה רבה לדודה הפנימית של רודי סעדה. תודה רבה לגבי ניצן. תודה רבה למור חן. תודה רבה איתן מור. תודה רבה לאולפני פודקאסט סטודיו. פודקאסט סטודיו. לדניאל המפיק. לבראשית. ומעל הכל, תודה לצופים, למאזינים. לקאמבק המופלא, הקאמבק הגדול של השנה. ענבל הצוחקת. שבלעדיי. היא נוחקת, הצוחקת היא נחקת. את צוחקת, בלעדיי אין פרק.